מה הוא עושה על עצמו עכשיו, הגנה? רגיש לאש, יפי. עכשיו כולם בחוסרי הכרה, אז אני יכול לעשות All Out Attack, התקפה של כולם. שלום, אני פטל, ברוכים השבים לפרסונה Q2, פעם שאמרה, כמעט סיימנו את המפה הזאת ומצאתי את האוצר הזה שאני יכול לפתוח רק או שאני משלם על זה מטבעות או שאני גומר את כל המפה, יש לי כרגע 92% מהקומה, ואחרי שפרסתי את הדלת הזאת נלחמתי נגד בוס, נגד שדו ממש ממש קשה, שאני לא יודע איך אני יכול לנצח אותו עם מה שיש לי. כרגע אני רואה שיש לי די הרבה כסף, אז אולי אני אנסה ללחם נגדו, אם אני אקשה עוד פעם, אני אחזור ואני אנסה להשיג לעצמי איזשהו משהו שעוזר. אני יודע שהוא לא רגיש לאף אחד מהמתקפות שאני יכול לעשות. ננסה, כן, קראנו את זה. אבל אין לי מושג איך אני, מה אני יכול לעשות כדי לנצח אותו. אתה עושה הגנה על כל השורה. למה הוא לא יכול לעשות? אין לי מספיק XP, אוקיי. אתה עושה הגנה. אתה תקיפי אותו שהוא חלש לאש, ואתה תקיף אותו שהוא חלש לאור. אוקיי, אני הולך לעשות כזה דבר. לא, איפה זה נמצא? כזה דבר. את ג'וקר אני הולך לשים מאחורה. אוקיי, בגלל שג'וקר רגיש לאור. והאום שמתקיף עם אור. אני הולך לעשות את זה, זה מדיום צ'אנס אוף סליפ עליו. אני לא יכול כי הוא רחוק מהם, אוקיי. ואתה עושה ליין גארד, או אני צריך, הייתי צריך לשמור אותו מקדימה, שהוא עושה ליין גארד על כל השורה שלו. הורדתי לו שתיים, וואו, יש לו... אוקיי. כל מה שאני יודע עליו זה שהוא... או, אני מוכרח איך אני מביס את הדבר הזה. בוא נזיז, נחזיר את כל... לכאן. אתה מתקיף, אתה עושה ליין גארד. אתה עושה התקפה. אתה עושה התקפה גם כן. דרים נידל זה, אפשר יכול שזה יכניס אותו לסליפ ואת עושה על עצמך דיה. לא, את לא עושה על עצמך, את עושה על ריוג'י כי את מאחורה, את במצב מבחינת חיים, סבבה. אני מוריד לו כל כך קצת בתור. היי, קריטיקל היט. השאלה היא האם ה-all out attack הזה יצליח. בואו, הצלחתי! בזכות המכה הקריטית הזאת. ולכן ב-all out attack יכול לעשות בונוס. שיביא לי אקסטרה נקודות ניסיון. זה ייתן לי גם סיכוי לחומרים נדירים.
מה זה? זה ממש בוהק. נראה שזה סוג של קטע מסרט. באמת זה יפה יפה. זה יכול להיות שזה יעזור לנו. למה שלא ניקח את זה איתנו? האמת היא שאני רוצה לחזור, אני רואה פה קיצור דרך, זה מה שאני רואה פה. מודל שמנבטי. ולמדרגות, אלה המדרגות שראיתי לקומה הבאה, אבל אני לא הולך להיות משתמש בזה, כי קודם כל קיצור דרך. כי אני רוצה ללכת לשמור וגם לפתוח את את איפה שלא הלכתי. אני צריך לשים לב אם יש איזה רצפה שפספסתי לדרוך עליה. פה דרכתי על הכל, נכון? לא, לא דרכתי על הכל. או-או. כן, עכשיו דרכתי על הכל. אז אני יכול ללכת לטבע הזאת, אבל קודם כל אני הולך... חבל שהשתמשתי בפופקורנים האלה, אבל לא נורא. אני מסוג אנשים שלא אוהב להשתמש. קונסיומבול, מה שנקרא. יש עכשיו כסף. עדיף לקנות, עדיף לי לקנות שריונים. מה זה אקססוריז? אקססוריז הם עושים יכולות מסוימות. זה הדבר שאני יכול לקנות, מונוקול. אני צריך לבדוק מה יש עליי. לפני שאני שוקל לקנות את זה. אקוויפ. זה לא עושה כלום. כולם מתחילים עם דברים שלא עושים כלום. אני בשריון אבל, זה עדיף יותר חשוב. זה אני רואה, זה מחזק לי את ההגנה. קוויפ. ושוב אין לי כסף. ניכנס, בוא נראה מה זה התיבת אוצר ההיא. בינתיים האפואים לא מהווים לי בעיות, כי הם הולכים בעיגולים, ממש קל לי לעקוב אותם. מה אני מוצא בפנים? הילסטון. מה שמזכיר לי... מעניין אותי לדעת מה זה הדבר הזה. או, סוף סוף הגענו למדרגות האלה שראינו מקודם. אני גם אוכל לרדת בהם עכשיו, מה שכדי שנעשה. בואו נעשה את זה. כן, בואו נלך. גם לקומה שנייה. ג'וקר, חכה, עצור. מה קורה כאן? מה זה? יש פה מלכודת מקדימה? לא. זה משהו שמאחורה, בעולם הקולנוע. זוכרת הדלת שמצאנו שאמרה רק למותר, כניסה מותרת רק לאנשי מקצוע? אתה, האחת הנעולה את מתכוונת, מה לגביה? פתאום קיבלתי קליטה ממש מוזרה, ממש חזקה מאחוריה. קליטה? מתכוונת אויב? לא, זה ממש חדש לי. נוכחות חדשה, ואפילו נגי לא יודעת מה זה יכול להיות. סביר להניח, מה לא סביר שזה קווין או נוער, או נוער, אבל אני חושבת שכדי שנבדוק את זה. אם כן, נצטרך לחזור לעולם הקולנוע.
בגלל שלך. אתם יודעים מה? בוא נגמר המשחק שלי. פעם בה אני אחליט אם אנחנו הולכים ללכת חזרה לעולם הקולנוע, או ממשיכים קדימה. בינתיים, אל תשכחו להגיד, להירשם לערוץ, לשתף את הסרטון, ויאללה ביי.